הכל קשר. הכל קשר, וזה 20 שנה, האש שלנו על האש. 20 שנה. יש לנו שקידים, צרעות טלה, כבד אווז יש לנו, אטריקוטים יש שיפודים. זה מה? זה החלק הכי טוב של הבשר. אין דבר יותר טוב מזה, זה הכי טעים שיש. איזה חיה? של הפרה. פה יש פה רבע כבש. חמאה זה לא בשר. תגיד לי, ומה לגבי חזיר? חזיר לא, זה לא אנחנו. הוא גדלנו מגיל אפס על כשרות, שזה אסור, זה מבחינתי כאילו שזה כמו להיכנס לאש. יש לנו פה מנגל טבעוני לבנות, שאחר כך הוא יהפוך להיות מנגל בשרי. אבל אם היינו שמים פה בשר לבן, אז אף אחד לא היה יכול לאכול פה. יאללה, יאללה לך, יאללה! האוכל חזיר? כן, אני גדלתי על זה. לבד. קיבוץ מזרע. איפה זה? בצפון, בעמק יזרעאל. אף פעם לא באמת הבנתי. מה כל כך מרתיע בחזיר? אצלנו בקיבוץ מזרע אוכלים חזיר, ולא רק ביום העצמאות. החברים פה בחדר אוכל הם מחכים כמובן לסטייק לבן. ממש ממש טעים, הוא ממכר, הוא קל לאכילה, הוא לא כמו בשר אדום, הוא כבד, אתה לא יכול יותר מסטייק אחד, נגיד, סתם. הוא עסיסי מאוד, שומני. הילדים שגדלו בישראל, רובם לפחות, ראו חזירים רק בסרטים מצוירים או בספרים שהביאו מחול. אבל אצלנו חזירים היו חלק מהחיים, כמו הפרות, כמו התרנגולות, וגם אותם אכלנו. מעדני מזרע היה מפעל הדגל של תעשיית החזיר בארץ, והוא היה שלנו. בשבילנו המפעל היה בעיקר פרנסה, וכשאכלנו בחדר האוכל סטייקים לבנים, הטאבו העתיק לא עניין אותנו. גם כשגדלנו, לא חשבנו שהמדינה אמורה להיכנס לאנשים לצלחת. אבל יום אחד, ממש לא מזמן, חייל צהל הוציא מהתיק סנדוויץ' עם שינקן שסבתא שלו אחזה לו. עכשיו סיפור תמוה במיוחד, איך קורה שחייל בודד, שאוכל סנדוויץ' בזמן ארוחת צהריים יחד עם כל החברים שלו לפלוגה, מקבל 11 יום בכלא צבאי. ברר שהחייל נשפט אחרי שהמפקדים גילו שבסנדוויץ' שלו היה לו אחרת מנקניק חזיר. הם מכניסים לכלא קולעים באופן בלתי הגיוני, בלי שיקול דעת. את חולקת על שיקול דעתו של מפקד בהחלט, הצהל. כן. צהל, הוא בסך הכל צבא של מדינת היהודים, עם שלא אוכל בשר חזיר. איך מזהים שנקניק הוא של חזיר? הוא צבע שונה. There was outrage, genuine outrage, over a sandwich.